טוב, אנחנו נדבר עכשיו על תפריט האורדר, שזה כלי של חיפוש שמאפשר לנו לעשות חיפושים קצת יותר נרחבים ממה שאמזון נותנים בחיפושים הבסיסיים, ומאפשר לנו בעצם לקבל מידע שאמזון לא נותנים באורדרס שלהם, אלא צריך להתחיל לחפש את המידע הזה בדוחות, בכל מיני אימיילים, למשל כמו ה-tracking number שלא מופיע בכל אורדר. אז אנחנו נתחיל בעצם בדבר הבסיסי ביותר, זה פשוט ללחוץ על ה-Go ולקבל את כל ה-25 ההזמנות האחרונות, כשלמעלה מופיעות ההזמנות בסדר כרונולוגי יורד מבחינת מתי הלקוח קנה, כשלמעלה, בגלל שאין תאריך על מולטי-צ'אנל פולפילמנט, מופיעות ההזמנות של המולטי-צ'אנל, ומתחת יופיעו ההזמנות הרגילות, כאשר בצד ימין יש את התאריך של הקנייה, ובצד שמאל יש את המספר אורדר, ומתחת יש את הכמות ואת השם של המוצר. אפשר לראות, פשוט ממש ללחוץ על כל אורדר ולראות את כל המידע. אז יש את כל המידע הבסיסי, שזה ה-order ID וה-quantity וה-product name וכולי. ובנוסף יש tracking number ו-carrier, שתמיד נחמד שאם לקוח בא ושואל אתכם מה קורה עם המוצר שלי, אז אתם לא מפנים אותו לאמזון, אני מאמין בשירות לקוחות טוב, יגיד לו בוא, בדקתי עבורך, הנה ה-tracking number, המוצר הולך אליך, אתה יכול להיות רגוע. אופציה נוספת לגבי האורדר, זה פשוט exclude לאורדר מ-future templates, וזה אומר שאם אתם מסמנים את זה, אז אותו בייר לא יקבל על האורדר ID הזה שום טמפלייט. דרך אגב, אם הבייר קונה מוצר אחר ויש לו אורדר ID אחר, הוא עדיין יקבל טמפלייטים לאורדר השני, אבל האקסקלוד הזה מוציא בעצם את האורדר הזה מתוך המשחק, והוא לא יקבל שום טמפלייט. דבר נוסף, זה בייר היסטורי, שאם לוחצים עליו מקבלים את כל ההיסטוריה של אותו לקוח, היסטוריית קניות, והדבר הזה נותן לנו כרגע רק קנייה אחת, כי הלקוח הזה קנה רק מוצר אחד, ואפשר כמובן לראות את המידע על המוצר הזה. דבר נוסף שאפשר לעשות זה בעצם לרשום פה רק חלקית של order number, נגיד לצורך העניין, לא יודע מה, 5622 ולעשות enter, והנה הוא מצא את כל ההזמנות שיש בהם את ה-5622. אני רוצה לתת דוגמה למשל לאורדר שנעשה ב-refund, אז בואו ניקח למשל סתם פה 102, יש המון הזמנות שמתחילות ב-102, אני מקווה שיש לי איזשהו אורדר שהוא refunded, לא, אין פה, נעשה 101, הנה. אז בעצם אפשר לראות פה, אתם רואים את הלינק הזה, אז בעצם את הזה, זה אומר שהאורדר הזה בעצם נעשה עליו ריפנד, אם אני אפתח אותו, אז אתם תראו אותו, הוא נראה כמו כל אורדר רגיל, אבל יש עליו, אתם רואים את ההודעה הזאת, אורדר ריפנדד ואת התאריך. זה פשוט ירוץ אחריכם בכל מקום שהעכבר יזוז בפאנל הזה. זה מאוד טוב כשאתם משוחחים עם לקוח ואתם רוצים לדעת מה הסיפור שלו, מה היה ומה קרה, זה תמיד נוח לראות את המידע על האורדר הזה. זה מבחינת אורדר נאמבר, אתם יכולים ללכת לבייר נעים ולהגיד, אוקיי, אני רוצה למצוא את כל הלקוחות שלי שקוראים להם מייק, אז אני לוחץ על מייק ולוחץ Enter, והופ, הנה אני מקבל את כל המייקס שקנו ממני אי פעם, שזה ממש נחמד. אופציה נוספת זה ממש תרשום תאריכים, ואתם יכולים להגיד, אוקיי, אני רוצה את כל האורדרס לא יודע, נגיד בין הראשון ביולי ועד הראשון באוגוסט. זה מבחינת purchase date, כן? אז לוחצים go ובאמת מקבלים, אתם רואים ראשון ביולי, ראשון באוגוסט, זה בסדר יורד, כן? אז אם אנחנו נורד למטה, אתם תראו פה 1 ביולי וכו'. והנה אתם רואים פה את כל הריפאנד שנעשו, אתם יכולים להגיד, אוקיי, אני רוצה גם את זה וגם כל אלה שיש להם בשם את ה-OJ, ויש להם ב-order number את הספרה 55. לעשות go, והנה 55, J תכף אנחנו נסתכל, 24 לשביעי, זה מתאים, בואו ניכנס פנימה, ובשם יש לנו באמת J. אז זה הכוח של החיפוש, הוא כלי נהדר ועוזר מאוד למצוא הזמנות בקלות ובמהירות, אתם ראיתם כמה מהר זה כלי חזק מאוד למי שיודע להשתמש בו. תודה.